למים יש כוח. הם מעוררים בנו פתיחות, רגשות, מגע ושלווה. שמי אמילי, אני הידרותרפיסטית, הבעלים והמטפלת הראשית באמילי פול. לפני 6 שנים הקמתי את הבריכה על מנת ללוות את התפתחות התינוקות ולקדם אותם בעזרת קסמם וכוחם של המים. מעבר לקידום ההתפתחות בצורה הטבעית והטובה ביותר, מעניקה הבריכה גם סביבה מקרבת ומקשרת בין הורה לתינוק. כן אבות, זה בפירוש גם בשבילכם. זמן איכות מיוחד ומרגיע, מקרב ומחבר. פגישה שלי פעם בשבוע עם הילדה נטו אחד על אחד, שזה פשוט פרס. אתה והילד, אין לזה מחיר. כמו ניקוי כזה, גם אם הם קצת לא מרגישים טוב, הם יכולים להגיע, אז הם חוזרים ישר בריאים. בבריכה האינטימית שלנו, פעוטות וילדים, בקבוצות ובטיפול פרטני, גדלים, מתפתחים ומתחזקים, בגוף ובנפש. תנו לילדים שלכם הזדמנות אמיתית להתפתח ולגדול באופן טבעי. תנו לקשר שלכם עם הילדים לגדול. את הצוות המצוין והמקצועי ואותי תוכלו לפגוש ממש כאן באמילי פול. ניפגש במים.